סורמן, ותודה רבה לדוקטור ברינסקי שהזמין אותי לדבר כאן. מיקרופון. אני באופן אישי לא זכיתי ללמוד באופן ישיר מפרופסור שטיינפלד, למרות השנים שביליתי במחלקה לתלמוד, למדתי הרבה מפי כתביו, אבל זכיתי, והמאמר הראשון שכתבתי, שמבוסס על עבודת סמינר שכתבתי אצל פרופסור פרידמן, התפרסם על ידי פרופסור שטיינפלד. ונקודה חשובה אחרת שנוגעת לנושא ההרצאה היא שזה אולי פחות ידוע, אבל פרופסור שטיינפלד הוא גם משפטן, ואני זוכר שנורא שמחתי לגלות כשלמדתי בתואר הראשון שמעבר להיותו פרופסור כאן במחלקה לתלמוד, הוא גם היה חבר המערכת של כתב העת של לשכת עורכי הדין, הפרקליט, וכשאני אז חשבתי לעצמי על השילובים בין לימודי התלמוד והמשפטים שלי, זה מאוד שמח אותי לראות ש... נעשים שילובים מהסוג הזה, ובאמת אני רוצה לעסוק במשפט של ימינו. אבל דוקטור ריינר באמת נתן איזשהו מבוא טוב לדברים, מכיוון שהדיון, בעצם הבעיה שמשתמשים בדיני הגיטין כדי להשיג מטרות כאלה ואחרות, הוא לא דיון חדש. הוא דיון שהיה בהרבה מאוד תקופות, אבל לצערנו הרב, כבר אומר את זה, זה מתקיים גם כיום, וזה מתקיים בצורה שהיא בעיניי מאוד בעייתית, ועל אני רוצה לדבר כאן. מעבר לזה, הקישור לרבנו תם, או לסימן כ"ד בספר הישר, מופיע בדפים שאתם מקבלים כרגע. אתם יכולים לראות את ההתכתבות עם זה גם במקור הראשון וגם במקור האחרון, ואני מקווה שאני אגע גם בנקודה הזאת. עכשיו, אני רוצה לתת כמה דברי הקדמה לפני שאני נכנס לנושא עצמו. היסטוריונים של ההלכה במאה ה-19 עמדו הרבה על זה שכאשר האורתודוקסיה מנסה להתמודד עם הזרמים החדשים שעולים באירופה ונתפסים כמובן כסיכון גדול למסורת היהודית, הם עושים שימוש שהוא במידה רבה שימוש פרדוקסלי במקורות הלכתיים חדשניים. זאת אומרת, כדי לשומר את הסמכות ההלכתית, מוציאים מהבוידם פוסקי הלכה מקורות שמעולם לא נתפסו כמקורות מחייבים, או שהם אפילו ממציאים דברים מחודשים מעצמם, במיוחד כדי לשמר את המסורת הקיימת, כדי לשמר את הסמכות ההלכתית. והתופעה הזאת קורית גם היום במדינת ישראל, והיא קורית בשורה ארוכה של דוגמאות, שעל חלקן כתבתי, על חלקן דברים עומדים להתפרסם, ואני רוצה היום להביא דוגמה אחת, שהיא דוגמה מרכזית. אבל עוד הקדמה שצריך לתת זה להסביר קצת למי שלפחות לא מכיר עד הסוף את הנושא הזה, מהו בעצם בית הדין הרבני ולמה הוא מוסד הלכתי כל כך מעניין. אני חושב שלא מספיק מכירים בעובדה שבסופו של דבר מדובר פה במוסד הלכתי מאוד חשוב ומעניין. קודם כל צריך לומר, וזה לא חידוש, אני מניח לאף אחד, שבית הדין הרבני הרשמי של מדינת ישראל זה המוסד ההלכתי הכי חשוב והכי משפיע שקיים היום בעולם היהודי. גם מבחינת היקף הסמכות שלו, בשל העובדה שאזרחי מדינת ישראל היהודים כפופים אליו, גם אם הם אינם רוצים בזה, גם בשל הכוח שהחוק הישראלי נותן לו, שהוא כוח גדול ורב, שקשה למצוא לו מקבילות במקומות ובזמנים אחרים, וגם בשל העובדה שלאט לאט, וזה פחות ידוע גם, בית הדין הופך להיות גורם נורא משפיע על מה שקורה בחוץ לארץ, בקהילות היהודיות בחוץ לארץ, היום כבר ישנם בתי דין אורתודוקסיים שלא מכירים בארץ בגיורים שלהם, שלא מכירים בגיטין שלהם. כלומר, בית הדין בונה את עצמו כמוסד ההלכתי הגדול ביותר של העם היהודי בכלל. אבל לזה מצטרף גורם נוסף שהופך את הסוגיה הזאת לסוגיה נורא מעניינת, בית הדין הרבני. עצם העובדה שהוא פועל מכוח חוק חילוני של מדינה חילונית, דבר שהוא מקור הסמכות שלו, יוצר גם בעיה הלכתית מאוד מאוד קשה. והבעיה הזאת מלווה את המוסד הזה מאז שהוא הוקם, משום שכאשר המוסד הזה שאנחנו מדברים עליו היום, בית הדין הרבני הרשמי, מוקם על ידי השלטון המנדטורי באמצעות הרב קוק בשנת 1921, כבר ברגע היווסדו הוא מכיל המון המון בעיות הלכתיות, כאשר הבעיה הראשונה שגורמת בעצם לקרע שקיים עד היום עם העדה החרדית, שאיננה כפופה גם בחוק הישראלי בעצם לרבנות, לבית הדין הרבני, עולה סביב שאלת מוסד הערעור, האם אפשר בכלל להקים ערכאת ערעור קבועה, דבר שאין לו ממש תקדימים טובים בהלכה. זה ממשיך דרך כל מיני תיקונים פרוצדורליים כאלה ואחרים, ועובר למישור המהותי שבו אני ארצה לעסוק, שבא ואומר, 100%, אתם דנים על פי החוק בענייני נישואין וגירושין,
אבל מכיוון שהמחוקק הוא זה שאמר שאתם תדונו בענייני נישואין וגירושין, הוא גם זה שיקבע בשבילכם מהם אותם ענייני נישואין וגירושין. הווה אומר שאם למשל אתם חושבים ששאלת חלוקת הרכוש או מזונות, שוודאי שאלה שנוגעת לענייני נישואין וגירושין והיא מוסדרת באבן העזר, אתם תדונו, או שאתם בהכרח תדונו, או שאתם תדונו על פי ההלכה, בא המחוקק הישראלי ואמר לו, גם בית המשפט יכול לדון בזה, וגם כשאתם תדונו בשאלות האלה, בעיקר בשאלות הרכוש, אתם לא תדונו על פי ההלכה, אתם תדונו על פי החוק הישראלי. זה דבר שהוא מאוד בעייתי, ועד היום ישנם דיינים שבדרכים כאלה ואחרות מנסים להתמודד עם החוק הזה ולעקוף אותו בכל מיני דרכים מעניינות שלא יעסוק בהם כאן. אבל הבעיה היא, כפי שאמרתי, שהחקיקה הישראלית מאוד מאוד מצמצמת את הסמכות של בית הדין, ובעצם פוגעת בו בצורה מאוד קשה, כאשר היא באה ואומרת לו, אתה לא תוכל לדון בשורה ארוכה של תחומים, אם לא הגיע הנושא אליך, וזה ההסדר המאוד בעייתי של החוק הישראלי, באמצעות כריכה לתביעת גירושין, כלומר, הוגשה אליך תביעת גירושין, ולפני שהוגשה תביעה לבית המשפט, צרפו אליה גם את העניינים של המזונות והרכוש, משמורת הילדים וכו'. השאלה היא, וזה בעצם לוז ההרצאה שלי, כיצד מתמודד בית הדין עם הדבר הזה, ואני רוצה לטעון שבשנים האחרונות הרכבים מסוימים, ואני כבר אומר, זה לא העמדה של כל הדיינים, יש דיינים שבמפורש כתבו נגד זה ומתבטאים בצורה מאוד חריפה נגד זה, אבל עמדה שהולכת וצוברת תאוצה בשנים האחרונות היא עמדה שבאה ואומרת, יש לנו כלי הלכתי מופלא, שבו אנחנו יכולים לעשות שימוש כדי לעקוף את המגבלות האלה. במילים אחרות, יש לנו אפשרות להשתמש בהלכה כמכשיר, להחזיר לעצמנו את הסמכויות ש... המחוקק ובית המשפט לקחו מאיתנו במהלך השנים, ואנחנו יכולים להשתמש בזה בצורה מאוד יעילה. ואני רוצה לבחון את הדברים האלה, והטענה שלי תהיה שהשימוש הזה הוא מאוד מאוד בעייתי, וזה כמובן לא מקרה שהדבר הזה עולה רק בשנים האחרונות. עכשיו, כדי להבין את הדברים, אני מציע שנסתכל בדפים שחילקתי לכם, שחולקו לכם במקור מספר 2. שהוא מקור שיש בו גם ערך למי שלמד קצת מחקר פילולוגי. בשנת 2008 ניתן פסק דין בבית הדין האזורי בנתניה, על ידי דיין מאוד מרשים, שנקרא רב אריאל ינאי, פסקי דין באמת יוצאים מן הכלל, ושם הוא מעלה את השאלה העקרונית, האם כאשר בעל חויף בגירושין, זאת אומרת, האישה מביאה עילות גירושין, משכנעות, ואפשר לכפות, לחייב את הבעל, אולי אפילו לכפות אותו, האם מבחינה הלכתית מותר לו לבוא ולהגיד, אל תפעילו כנגדי שום אמצעי לחץ, אני אתן את הגט מרצוני החופשי, בתנאי שהאישה תוותר לי על הדירה, על החזקת הילדים, על גובה המזונות, על כל מיני דברים כאלה ואחרים. התשובה של הרב ינאי היא תשובה שלילית, והוא מסביר גם למה, אבל אז הוא אומר את הדבר הבא, מי שאומר שהתשובה היא חיובית, מסתמך, אני מסתכל במקום מספר 2 על תשובת המהרשד"ם, שחלקים ממנה נמצאים במקור הראשון, שהוא חידש שגם במקום שקופים את הבעל לגרש, אם הבעל תעלה זאת בתנאי שנקה לקיימו על ידי האישה, אזי אין לבית הדין לחופו לגרש ללא התנאי, והעושה כן הרי זה מרבה ממזרים, מאחר והגט בטל וכו' וכו'. ואז הוא אומר את המשפט הבא, דברי המרשדם הללו נשתברו כולמוסים הרבה, והם נידונו ברחבה לראשונה בבית הדין הרבני האזורי בתל אביב, ברשות הרב פרובר, בפסק דין שתכף נעיין בו, ואני קופץ לסוף, ומאז הדברים חוזרים ועולים חדשות לבקרים בבתי הדין הרבניים. עכשיו, לפסק הדין הזה קרה דבר נורא מעניין. הוא פורסם, פעם שנייה, בקובץ שיוצא על ידי הנהלת בתי הדין הרבניים, שנקרא שורת הדין, יש לכם פה את ההזכור בכותרת. אבל כשזה יצא שם, פשוט נמחקו שתי מילים. המילים שמופיעות פה בפונט נטוי נמחקו. זאת אומרת, למישהו היה חשוב מאוד להסתיר בפנינו את העובדה שהדיין כתב שהדברים נידונו בהרחבה לראשונה בבית הדין. אז הם נידונו בהרחבה בבית הדין, והם גם עולים חדשות לבקרים, אבל לא מאז, אלא זה דבר קדום. אבל העניין הוא, ולא צריך פה לסמוך על הדברים, אולי להניח שיש פה איזה סוג של הגעה כלשהי שנובעת מסיבות אחרות, בדיקה פשוטה מלמדת שאלה הם באמת פני הדברים. זאת אומרת, רק במחצית השנייה של שנות ה-90 של המאה הקודמת, המהרשד"ם הזה נכנס לפסיקתם של בתי הדין הרבניים. לפני כן, בכלל לא משתמשים בו ולא מזכירים אותו. מי שמעיד על זה מכלי ראשון הוא הרב טייחובסקי, שאומר במקור מספר 3, במאמר שכל כולו סוג של שיחת מוסר לדיינים בבתי הדין הרבניים, הוא אומר, השימוש הזה במהרשד"ם הוא חדש, אני הייתי 32 שנים דיין, ולמעט הזמן, לפני זמן קצר יחסית, אף אחד לא הסתמך על השיטה הזאת, מכיוון שכנראה חשבו שמבחינה הלכתית אי אפשר להסתמך על השיטה
הזו. ואני אומר שוב, בדיקה אמפירית של פסקי הדין שפורסמו, מגלה שאלה הם באמת פני הדברים. אבל, למי שטוען שההלכה בזמננו איננה מתפתחת, יש לי חדשות, ההלכה מתפתחת בקצבים שקשה מאוד אפילו לתאר אותם. משום שפסק דין שבסוף שנות ה-90 מופיע לראשונה, עושה שימוש במרשדם, ותכף נראה מודה שזה שנוי במחלוקת, הופך להיות, ושימו לב, הבאתי לכם פה פסיקה מ-2011 בבית הדין האזורי בירושלים, שם היה מדובר בבעל שפשוט, זה כבר על פי האור זרוע, זה פסיקה מפורט בשולחן ערוך, שמדובר היה בספק קידושי, ניתן היה לחוף אותו על הגט, אבל הבעל אומר, אני מוכן להתגרש בתנאי שאני אקבל את הדירה ועוד כל מיני דברים, אומר בית הדין, בנסיבות כאלה, לכל הדעות אי אפשר לחוף את הבעל לתת את הגט. כלומר, דעה אחת של מרשדם, שגם היא שנויה במחלוקת, הפכה תוך כמה שנים להיות כל הדעות. וזה הדבר שהוא נורא מעניין. כמובן, מאיפה הם לקחו את זה? מפנים שוב לפסק הדין של הרב פרובר, שאני רוצה שנעיין בו עכשיו. זאת אומרת, בפועל אנחנו יכולים לראות פה שיש פה איזשהו גורם חדש שנכנס למערכת ההלכתית, שנקרא פסיקתו של מרשדם. אם יהיה לי זמן, אני אראה שיש מקור נוסף בעייתי שמסתמכים עליו, אבל הוא שולי מבחינת הדיון. והגורם הזה בעצם מאפשר לבית הדין לבוא ולהגיד, גם אם מותר היה לי לכפות אותך, אינני יכול לכפות אותך כאשר אתה בעצם בא ומעלה תנאים שהאישה יכולה לקיים. זאת אומרת שיש כאן איזשהו מקור הלכתי שאני מציע ש... אנחנו פשוט ננסה לברר אותו ונראה כיצד נעשה בו שימוש. אז המקור שאליו הדיינים העושים שימוש מפנים הוא המקור שנמצא בדף, בעמוד הראשון, מקור ראשון, תשובה של מרשדם. תשובתו של מרשדם, למען האמת, עוסקת בכלל בסוגיה של דיני חליצה ואיבום. אני אחר כך אגע בקונטקסט של התשובה הזאת, כי אני חושב שהוא מאוד חשוב. אבל התשובה הזאת מוסיף המרשדם מספח שנמצא פה ליד שורה 13 ואז הוא בא ואומר שלפי דעתו, מסברה שלו, גם אותם אנשים שבתלמוד נאמר במפורש שניתן לכפות אותם אם הם רוצים לגרש, אבל, זאת אומרת, מוכנים לגרש מרצונם, אבל הם רוצים להטיל איזה תנאי אז אי אפשר לכפות אותם ומי שיחוף בדרך זה כמעט הייתי אומר שחזר ונפל במכשול הכפייה וכולי. אז הוא מיד אחרי זה מודה, לא היה לי מקור לסברה שלי, מצאתי איזשהו מקור, אני רוצה לבחון אותו גם כן מאוחר יותר, אבל אפשר לראות את הדברים בהמשך, הוא מסכם שבסופו של דבר אין ספק שהכופה לגרש בלא תנאי עם הרבה ממזרים. זאת אומרת, שוב אנחנו חוזרים לרטוריקה הזאת של רבנו תם, יש לנו כאן אדם ש... זאת אומרת, יש לנו בית דין שאם הוא לא ישאר לתנאי של הבעל, גם כאשר מדובר בבעל שניתן לכפות אותו, אפילו באותן ארבע עילות כפייה שמפורשות בתלמוד, שעליהם יש בעצם מחלוקת בתוך בין רך וריב, מחלוקת ידועה שמשפיעה עד ימינו, אפילו בעילות המפורשות בתלמוד אנחנו יכולים לקבל את התנאים של הבעל, ולא נוכל לכפות עם הבעל מלא תנאים. עכשיו, שאלת השאלה, באיזה מקרים מעלים את זה היום, על איזה תנאים מדובר? אז בואו נראה על מה מדבר בית הדין שאליו מפנים בתור ההרכב הראשון שעשה שימוש בדברי מרשדם האלה. זה נמצא במקור מספר 4. אז אפשר לראות שמדובר פה בצדדים שחיים בנפרד. בית הדין כבר חייב את הבעל בגט, זאת אומרת כבר יצא פסק דין שמחייב את הבעל בגט. אבל כמו שאתם יודעים, פסק דין שאומר הבעל חייב לגרש את אשתו לא יעבוד אם לא יוצמדו אליו איזה שהם אמצעי לחץ שיגרמו לבעל לעשות את זה. ואז מגיעה אישה ומבקשת על פי החוק, והחוק הישראלי מאפשר את זה, להטיל עליו סנקציות, שזה איזשהו סוג של לבוש מודרני להרחקות דרבנו תם, כן? לאמצעי הלחץ שאינם בגדר כפייה שמותר להפעיל על הבעל. רק אז, באותו דיון, נזכר הבעל להגיד שהוא מוכן לתת את הגט מרצונו החופשי, ובבקשה לא להטיל עליו את הסנקציות האלה. התנאי שלו הוא פשוט... תנאי שאומר שכל נושא הרכוש הכספים ליד שורה 9 מזונות האישה בעבר ובהווה, כלומר הוא דורש גם השבה, מזונות הילדים יעברו בהסכמת הצדדים מסמכותו של בית המשפט לסמכותו של בית הדין ושבית הדין יחליט עליהם על פי דין תורה לאחר ביצוע הגט. זאת אומרת, הוא מבקש דבר אחד מאוד פשוט, הוא חויב כבר בכספים בבית המשפט, סטטיסטית החיובים בבתי המשפט הם גבוהים יותר, זה נכון, והוא מבקש
שהאישה תסכים, כי רק בהסכמה אפשר לסגור את התיקים בבית המשפט ולהעביר אותם לבית הדין, שהאישה תסכים לדין תורה אחרת הוא לא ייתן את הגט. בית הדין אומר, ודאי, הבעל צודק. זאת אומרת, למרות שהוא חויב כבר בגט, לא נוכל לחייב אותו, משום שהאישה מעכבת כספים שלפי דעתנו אינם מגיעים לה, או שלפחות צריך לבדוק אותם האם הם מגיעים לה על פי דין תורה, ולכן כרגע האישה היא זאת שמאגנת את עצמה. זה ביטוי שנטבע פה, מאז הוא כבר חוזר בהמון המון מקומות. האישה היא זאת שמאגנת את עצמה, מכיוון שהיא לא מסכימה לדון על פי דין תורה, ואז בית הדין מביא את הראיות שלו, מעריג, ארוך, שאני אדון פה אולי בהמשך אם יישאר לי זמן, ואת המרשדם הידוע, שאם האישה יכולה לקיים את התנאי, זכותו של הבעל להתנות את מתן הגט בדבר הזה, בתנאי הזה, ולכן אני אקרא פה, אני אקפוץ פה קצת קדימה למסקנה, ליד שורה 41, במקרה שהבעל חפץ באשתו והאישה חפצה בבעלה, אלא שהאישה תבע תביעות בבית המשפט והבעל תובע שתעביר את הסמכות לבית הדין והאישה מסרבת, לכאורה יכול הבעל להגנה עד שתעביר, זה כמובן אינו חפץ באשתו, יכול הבעל להגנה עד שתעביר את הסמכות לבית הדין. זאת אומרת, אין שום בעיה, אפשר לעשות את זה. או מקרה דומה שאתם יכולים לראות במקור הבא, במקור מספר 5. מדובר היה שם על מקרה של בעל שכבר חויב בגט בגין בגידה ואלימות קשה שעליה הוא גם הורשע בבית המשפט. ואז הוא בא ואומר, אני מוכן לתת את הגט מרצוני, אבל אני דורש להקטין את סכום המזונות שחויבתי בבית המשפט. אומר, בית הדין, מה אני יכול לעשות? זאת אומרת, הבעל מסכים לתת גט, אלא שיש לו כמה תנאים, התנאים בינינו הם סבירים, ולכן, לאור דברי מרשדם, אנחנו לא יכולים לכפות את הגט הזה, גם במקרים חמורים, אנחנו לא יכולים לכפות את זה, והבעל מוכן לתת את הגט, ולכן אין מה לעשות כרגע, עד שהאישה לא תסכים לתנאים שלו, היא לא תוכל לקבל את הגט. והגישה הזאת, צריך לומר, במשך שנים, כאשר היא מופיעה בתחילת שנות ה-90, אז יש לה אופוזיציה בתוך בתי הדין. כלומר, כאשר תיקים כאלה מגיעים לערעור, והערעור המפורסם ביותר זה ערעור שברכבו ישב גם הרב זלמן נחמיה גולדברג, שמראה שהגישה הזאת מנוגדת לכל דברי הראשונים ואי אפשר לקבל אותה. המקרים בדרך כלל נפתרים בבית הדין הגדול. בית הדין הגדול, שהוא רק ערעור, הופך את הדברים ולא מאפשר לבעל להתנות תנאים. אבל גם בבית הדין הגדול מתרחשים שינויים. בפסק הדין החריף ביותר אולי בסוגיה הזאת ניתן ב-2004 על ידי הרב חג איזירר, זה נמצא במקור מספר 6, שהוא אומר, זכותו של הבעל להקנות כל תנאי שהוא רוצה, גם לגבי לבוש, גם לגבי התנהלות של האישה לאחר הגירושים, כל מיני דברים כאלה. והמקור הוא מרשדם שקובע ליד שורה 19, מי שיפעל בניגוד לדבריו יכפה גט, הרי זה מרבה ממזרים בישראל. פסק הדין הזה עורר כל כך הרבה רעש בזמנו, עד שהוגש נגדו בגץ, והרב איזירר נורא נבהל, ואז קרה פה דבר נורא מעניין, במקור מספר 7, יש פסק דין שמתקן את הדברים האלה, הרב איזירר קצת מקהה דבריו, הוא אומר, זה לא כל תנאי, זה רק תנאי סביר, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל זה בעצם מוביל אותי לשאלה, מה קורה פה? למה בית הדין בעצם מתנהל בדרך הזאת? זאת אומרת, מה הרעיון הזה של לשלוף את המרשדם מהבוידם, אני ארצה בהמשך לטעון שגם לא ברור שהוא אומר את מה שטוענים שהוא אומר, אבל למה זה קורה? ואני חושב שהתשובה היא מאוד פשוטה, והיא גם עולה בדבריו של הרב איזירר בשני פסקי דין. קודם כל, בפסק הדין שכבר התייחסתי אליו במקור מספר 6, בואו נסתכל על השורה האחרונה. כשהוא בא ואומר, ברור אם כן שזו הלכה בהלכות גיטין ולא בדיני המשפטים. זאת אומרת, מה הוא בעצם אומר לנו? שאלת הסמכות או שאלת התנאים שמעלה הבעל היא לא שאלה שנוגעת למשפטים. היא לא שאלה שנוגעת לענייני חושן משפט, היא לא שאלה שנוגעת לשאלה האם לבית דין או לבית משפט מותר לדון בזה. הדבר הזה הוא הלכה בהלכות גיטין. כלומר, במילים פשוטות, אם לא נענה לתנאיו של הבעל, אזי אנחנו בעצם יוצרים פה בעיה של גט שכפוי שלא כדין, או במילים אחרות גט מעושה, האישה היא אשת איש. זה גם כן אינרציה מעניינת, בפסקי הדין הראשונים כתוב שצריך לבדוק את הגט, לאחר שנתיים שלוש זה כבר הופך להיות גט בטל, כלומר בלי סימני שאלה. כלומר אנחנו חייבים לקבל את זה משום שאחרת הדבר הזה ישפיע על הגט. עכשיו, מי שחי את העולם הזה של בתי הדין מבין שיש פה עוד דבר. כאשר אתה בא ואומר, הסוגיה הזאת היא סוגיה בהלכות גיטין, מה אתה בא ואומר? זו סוגיה שגם על פי החוק הישראלי,
היא בסמכות ייחודית של בית הדין הרבני, משום שבית המשפט לא יכול לעשות דבר שיגרום אחרי זה לבעיות בכשרות הגט. בית המשפט לא יוכל לקבוע גט כשר לפי דעתי, אין דבר כזה, גם החוק לא מאפשר דבר כזה. כלומר, אם אתה לוקח את מה שהמשפט הישראלי בטעות לפי הדיינים חושב, שנקרא עניינים נלווים כמו ילדים ומזונות ורכוש, ואומר זה יהיה בסמכות בית המשפט, מודיע לו בית הדין הגדול, לא, לא, לא. הדברים האלה, זה אצלנו את ההבחנות האלה. הדברים האלה הם בהלכות גיטין, הם חלק מענייני נישואין וגירושין, הם בסמכות הייחודית שלנו על פי החוק. ואם כן, כל המטרה היא, וזה ברור משום שרובם המוחלט של המקרים שבהם נעשה שימוש במרשתם, הוא כדי להעביר את הסמכות מבית המשפט לבית הדין, הרעיון הוא לקנות את הסמכות. עכשיו, אם מישהו חושב שאני מגזים ומפריז, אז אני רוצה להביא עוד הוכחה. הבה נסתכל במקור מספר 8. הרכב של בית הדין הרבני הגדול, שבו יושב הרב איזירר, שאת דבריו קראנו קודם. פה, בואו נסתכל בסוף, ליד שורה 40. זה פסק הדין המלא דרך אגב. יש כאן טעות, המרשתם לא דיבר בתנאי שהתחה את מתן מועד הגט, ואם יש חיוב גט, הוא צריך להתבצע במועד שבית הדין קבע, גם אם יש תנאי. זה לא בדיוק הפוך ממה שאמרת קודם לכן. זאת אומרת, כשחויבת בגט, אתה צריך לסדר את הגט, ומה, איך זה יכול להיות? אז בואו נראה. בנידון שלפנינו עיכוב הגט לצורך דיון ברכוש, יכול שימשך זמן ניכר, ואז מופיע המשפט שלפי דעתי מסביר את הכל. ובפרט שסמכות בית הדין תישאר גם לאחר הגירושין. בזה לא אמר מרשתם מדינו. מי שקורא את פסק הדין מגלה שפה כבר הדיון היה ממילא בבית הדין. פה הבעל ניסה להשתמש במרשתם כנגד בית הדין עצמו. הבעל פה שזכה בערכה הראשונה לא רצה שזה יתהפך בערעור. אז הוא אומר, התנאי שלי זה שלא יתקיים ערעור. כלומר, הוא מנסה לעקר את סמכות בית הדין מתוכו. אז זה אומר בית הדין, סליחה, זה לא מרשתם, אפשר לעשות שימושים כאלה. אבל אם ההבחנה הזאת היא סבירה, זאת אומרת, פה בית הדין מודה לנו במפורש שהשימוש היחיד שיכול לעשות במרשתם הוא כדי להעביר את הסמכות מבית הדין, מבית המשפט לבית הדין. אבל כשזה בתוך בית הדין, על זה מרשתם לא דיבר. דרך אגב, לפני כמה חודשים ניתן עוד פסק דין במקרה מאוד דומה עם אותה מסקנה, ואז אתה מבין שהסיפור פה הוא לא סיפור של חשש בדיני גיטין, אלא הסיפור שכנראה נוגע לשאלת הסמכות. בסדר. עכשיו, הדבר הזה מעלה המון שאלות. אין לי את הזמן להיכנס לכל הבעיות, לנתח את המרשתם לגופו, אבל אני אגע רק בשתי נקודות. נקודה אחת, קודם כל הדבר הזה הוא עוד לפני שאנחנו נכנסים להלכה עצמה, זה מעלה תחושת חוסר נוחות מאוד גדולה. רב דייחובסקי במקור מספר 9 אומר, זה לא סביר שבעל יוכל להתדיין, ליד שורה 50, להתדיין בדין תורה כאשר הוא עצמו אינו מקפיד על זה ביחסבים אל אחרים. הוא ממשיך ואומר, זה עניין של חילול השם, זה שימוש במערכת ההלכתית לצורך השגת רווחים, חלק גדול מהטוענים דין תורה אינם מבקשים דין תורה אל תועלתם הרוחשית, הם משתמשים בתורה כקרדום לחפור בו, אינטרס ברור, וזה ציני מאוד ולא יפה. אבל לבית הדין של הרב פרובר שהמציא את המהלך הזה, אין שום בעיה. אם תחזרו בבקשה למקור מספר 4, אז הוא בא ואומר, ליד שורה 26, אין הבדל אם אותו בעל שתובע שהאישה תעביר את הסמכות מבית המשפט לבית הדין הוא דתי ורצונו בדין תורה, או אם הוא חילוני ורצונו לנצל את ערכת השיפוט של בית הדין לטובתו. בית הדין לא תמים, הוא יודע שזאת המטרה. שהרי כל סיבת חיובו של הבעל בגט נובעת מעיגונו של האישה, והמקרה הנ"ל שאנחנו מחשיבים את האישה כמעגנת את עצמה, אין הבדל בין אם תביעת הבעל נובעת מרצונו שקיים דין תורה, ובין אם רצונו להיטיב עם עצמו באמצעות בית הדין. זאת אומרת, לבית הדין אין שום בעיה עם העובדה שבעצם משתמשים בו כמכשיר להשגת רווחים כספיים. אני אומר, זאת, אפשר להתווכח מה הערך של טענה כזאת, אבל היא טענה מאוד מטרידה. אבל המרשדם עצמו הוא מאוד מאוד בעייתי, ובזה אני אגע, ויש לי עוד, יש לי איזה 6 או 7 טיעונים, אני אזכיר רק אחד מהם. תראו, המרשדם הזה, כמו שאמרתי, לא עשו בו שימוש מעולם בבתי הדין הרבניים עד לשנים האחרונות. מסיבה מאוד פשוטה, יש הרבה סיבות, אבל הסיבה הבסיסית היא שכל הראשונים חלקו עליו. זאת אומרת, הוא חלק על כל הראשונים. יותר מזה, כשאנחנו מסתכלים על הדברים שלו, אנחנו רואים שהוא אומר, המרשדם, זה נראה לי מסברה, חיפשתי מקור, לא מצאתי מקום להתעלות, ואז מצאתי בבית יוסף שהביא בספר הדינים, שהביא מספר חזה התנופה איזשהו תנאי שהוא דייק מלשון רבו הראש, חזה התנופה זה רבי משה מריסל, תלמידו של הראש, שסיכם את תשובותיו, ושם כתוב כך בחזה התנופה, שאם המגרש הזה הוא מאלה שקופים לגרש ולא רצה לגרש רק בתנאי זה, אין שומעים לו וקופים לגרש בלא תנאי זה. הוא אומר, תשימו לב, הוא אומר פעמיים תנאי זה. זאת אומרת, מתי לא קופים, מתי אי אפשר לכפות, סליחה, מתי אפשר לכפות בעל שמתנה תנאים, רק כאשר הוא
עושה תנאי שהאישה לא תלך לבית אביה, שלפי דעתו זה תנאי בלתי אפשרי לקיום, ולכן אותו דוחים. מהדיוק הלשוני הזה, שדווקא בתנאי הזה, מסיק מהרשד"ם, שאנחנו יכולים להתנות תנאים אחרים. הבעיה היא כזאת, יש שתי בעיות. א', בתשובה המקורית של, של הראש, שאותה מסכם חזה התנופה, המילה זה לא מופיעה פעמיים. ב', באותו כלל, בכלל מ"ג, בסימן ג', אומר הראש דברים מפורשים שלא ניתן להתנות, הכפוי בגט איננו יכול להתנות את הגט בשום מקרה. ג', הבית יוסף עצמו חלק על העמדה הזאת בבדק הבית. עכשיו, בדק הבית הוא חיבור מאוחר לבית יוסף, ודאי שזאת עמדתו האמיתית של רבי יוסף קארו. אבל בדק הבית נתפס רק 15 שנים לאחר שנתפס, שנפטר מהרשד"ם, והוא לא הכיר את המקור הזה. אז הוא לא יכול להתייחס לזה. יותר מזה, הוא גם לא יכול היה להתייחס לתשובות הרשב"א בחלק ד' שהודפסו 100 שנה אחרי פטירתו, ששם הרשב"א לא מדיוקים, ולא, הוא מביא את המקרה הזה ואומר במפורש שאי אפשר להתנות תנאים. זאת אומרת, השימוש הזה במרשד"ם הוא כל כך קלוש וכל כך מופרך, עד כדי כך שרבים באמת דחו אותו במהלך הדורות, וזה לא מקרה שלא עשו בו שימוש. אבל מעבר לזה, יש הרבה מאוד נימוקים, אני לא אוכל להעלות אותם כאן. בית הדין עושה עוד שימוש במעריק, שגם כן, יש לכם פה את המקורות, זה מקרה קלאסי של הוצאת דבר מהקשרו, אפשר לראות את הציטוטים, ממש להשוות אחד לאחד, איזה חלקים מהתשובה מצטט בית הדין, מה כתוב באמת במעריק, ולראות שאי אפשר ללמוד שום דבר, באמת שום דבר, אני מציע לכם לעשות את זה בבית, אל תאמינו לי, מהמקור הזה כנראה שמישהו הניח שדברים לא ייבדקו. אני אסיים, ואני רק רוצה להגיד כמה דברי סיום. כך, בשנים האחרונות לדבר הזה יש פריחה מאוד גדולה לגישה הזאת. והגישה הזאת היא גישה שהולכת וצוברת תאוצה בבתי הדין הרבניים, עורכי דין למדו אותה מהר מאוד, וממליצים לבעלים להעלות אותה כדי להרוויח כל מיני רווחים רכושיים. אבל זה לא מקרה שבשנים הקודמות לא עשו בזה שימוש, משום שזו באמת גישה מאוד בעייתית. והדברים האלה קורים מכיוון שההלכה מתפקדת בעולם שבו היא נאלצת, מבחינת הדיינים, להיאבק על קיומה. בעולם שהוא לא עולם חופשי מבחינתה, שהוא לא עולם אוטונומי. בעולם כזה שבו בית הדין מרגיש שהוא צריך כל הזמן לשמר את סמכותו ולהחזיר לעצמו את מה שנגזל ממנו בידי החוק ובידי בתי המשפט, אז כמו שקורה אצל החתם סופר ותלמידיו, יוצאים כל מיני מקורות או עולים כל מיני, עולות כל מיני סברות חדשות שמאפשרות בעצם להחזיר את הסמכות לדברים. כדרכם של יצירות הלכתיות הנעשות מקורח, המהלך שנזכר בהרצאה הזאת הוא מעורר ספקות רבים, הן ביחס לבחירת המקורות, הן ביחס לדרך השימוש, ויש פה עוד קשיים, גם קשיים מוסריים, כמו שאומר הרב דייחובסקי, כשהוא מבקר את אחד מפסקי הדין האלה שעשו שימוש, אומר, נאלצנו לסתור גם פסק דין אחר של בית הדין האזורי, שבו מדובר בבעל שסיכן את הילד במעשה והתעלל בו, ואף על פי כן דרש לקבלו כתנאי לגט, ובית הדין הסכים לכך, כי מה אפשר לעשות? זאת אומרת, זה התנאי שלו, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. חושבני, כך הוא אומר, שאסור לפסוק פסקי דין כאלה. רבות נכתב על הצרות הצרורות שגורם מאבק הסמכויות במדינת ישראל, הן לציבור בעלי הדין והן לבתי הדין הרבניים. אבל אני חושב שאנחנו, פה ראינו רק דוגמה אחת, ויש לי עוד כמה כאלה, לכך שגם ההלכה משלמת מחירים מאוד כבדים כתוצאה מהמאבק הזה, ובעצם אנחנו יכולים לראות את המשמעות של פסיקת ההלכה בעולם החשוב ביותר שבו היא מתקיימת בדורנו.